לבדוק מה קורה שם, כי העצמאים יצאו להפגין, והמשטרה איתה בלומנטל החלה לפרק את המאהל הזה. כן, בוקר טוב, עטילה. אז ביום שישי בבוקר הוקם כאן מאהל מחאה של כמה עצמאים שקרסו, אפשר להגיד, תחת הנטל של כל הקורונה. חלק הפסיקו לעבוד בגלל כל ההגבלה והוצאה של אנשים לחל"ת. אז ביום שישי היו פה שישה אוהלים, היה פה אנשים, העירייה, למרות שלא קיבלו היתר מראש כאן להקים את המאהל, נתנה להם להישאר עד הבוקר, שאז בעצם הם נדרשו להתפנות ופינו אותם. נמצא איתנו כאן אחד מהמובילים של המחאה, קוסטה. בוקר טוב, קוסטה. בוקר טוב. מה היה פה היום בבוקר? עירייה הגיעה עם צו פינוי של המוחים. בוקר קשה מאוד. אנחנו לפני יומיים הגענו להביע את המצוקה שלנו, מצוקה של מאות אלפי מובטלים והעסקים עצמאים שקורסים. חשוב להדגיש שאין שכירים בלי עצמאים. אנחנו כולנו נשענים על הענף הזה. אנחנו מרגישים שאנחנו נחנקים. אנחנו מרגישים שהזניחו אותנו, הפקירו אותנו, שהממשלה פשוט מנותקת מהעם, מנותקת מהמצוקות הכלכליות שלנו. בזמן שעסקים קורסים תחת הנטל, הם עסוקים בחלוקת ג'ובים, בחלוקת תפקידים ומשרדים, עם ממשלה מנופחת, בזבזנית. קוסטה, אתה מגיע מאילת לפה, נכון? מה אתה עוסק? עוד פעם? ומה אתה עובד? בוא תספר. אני מנהל מסעדות במקצוע שלי. למעשה, לפני כמעט חודשיים הוציאו אותי לחל"ת. אני באופן אישי עדיין לא קיבלתי את החל"ת שלי, ועוד רבים אחרים שאני מכיר. הכסף נגמר מזמן. אני מרגיש שהפרנסה שלנו מתה, שלא יהיה לנו מקום עבודה לחזור אליו. עסקים עצמאים, רובם יקרסו, יפשטו את הרגל. הממשלה חייבת להגיש להם סיוע מיידי, להשוות את הזכויות שלהם לזכויות של השכירים, שהם יקבלו את המענקים שמגיעים להם. אוקיי, תודה קוסטה. אולי עכשיו המשק חוזר לאט לאט לשגרה, אולי זה גם יעזור לכם? אני, קשה לי מאוד להאמין. נוצר פה איזשהו ניתוק של נבחרי הציבור מהמצוקות הכי בסיסיות של אזרחי ישראל. אני רואה שאנחנו הולכים לקראת למקום מאוד קשה, וכולנו מרגישים את זה, מרגישים את זה בכיס, מרגישים את זה, מרגישים את החנק הזה. טוב, תודה רבה. תודה לך. כן, ואולי לסיום, אנחנו נמצאים כבר בסדרות רוטשילד, היום חלק מהמשק כבר מתחיל לחזור לפעילות, חנויות נפתחות, אז זה הקולות הבאות שאנחנו נביא לכם כאן בהמשך המשדר כאן מתל אביב.